זה הבנתי. זה לא בסדר. כן, כאילו אתה מבין את זה. הדבר היחידי שאני הצלחתי אי פעם באמת זה שאתה כאילו מודע לעצמך, מתבונן, ואז באמת אתה יכול לפעמים קצת... אני מסביר לך. אתה רוצה את התשובה איך? אני מסביר לך. אבל יש לי כשאני עובד, הסתמכתי במה... הוא נתן לך את התשובה, אוקיי, תכף נסביר איך. מה אתה אומר? הוא מקודם אמר משהו שגם אני לא הצלחתי להבין. גם אני לא הצלחתי להבין דרך. לא, אתה לא קיים, עכשיו אני מדבר על זה, על הרגע שאני קיים עכשיו, עוד שהייתי קיים לפני 40 שנה. עכשיו, אני מדבר על עכשיו. עכשיו אתה קיים? כן. אם אתה קיים, זה אומר שיש לך רצון, זיכרון, תודעה, תחושות, רגשות, סיפור. עכשיו, כשאני מת, אני מפסיק להיות קיים? לא. מה זה משנה? מה זה משנה לך? אני רוצה לדעת אם אני אמות, אני אבין את מה שאני מבין עכשיו. זה מה שאני רוצה לדעת. לא. לא, אבל גם עוד דקה אתה לא תבין את מה שאתה מבין עכשיו. זה תמיד משתנה. אתה מבין היום את מה שהבנת שלשום? היום ומה, ולפני 20 שנה, אתה אותו בן אדם? לא, אני מבין קצת יותר טוב. לא יותר טוב, אולי פחות טוב. אולי פחות טוב. אתה מבין משהו אחר. ופעם אתה מבין ככה, פעם אתה מבין ככה. כן, אבל זה בגלל שפעם הבנתי ככה, זה מצטבר. נכון, אבל לפעמים אתה גם שוכח דברים. ולפעמים אתה גם פתאום מתבלבל, נגיד בן אדם שהוא מתחיל להתבגר, נגיד בן אדם שמזדקן, הוא פתאום שוכח הכל, הוא שוכח הכל, קוראים לו, הוא שוכח איפה הוא גר, גם זה קיים, יש תהליך של התפתחות, יש תהליך של שכחה, זה תהליך של שינוי. אוקיי, אז למה אני צריך להשאיר את כל זה, אם אתה שוכח במחרת אני אמות ואני אעשה... אני מסביר לך, כי לעכשיו זה הכי טוב לך. נגיד שאתה עכשיו צמא, אתה שותה, למה אתה שותה? אבל תהיה בכל מיני צמא עוד מעט עוד פעם. אז למה אתה שותה? נגיד שאתה אוכל, למה לאכול? אבל אתה יודע שבעוד 3 שעות אתה עוד פעם רעב, למה לאכול? כי עכשיו אתה רעב, עוד 3 שעות, עוד 3 שעות, ואם עוד 3 שעות לא יהיה לך אוכל, אז לא יהיה אוכל, אבל עכשיו אני רעב, עכשיו אני אוכל. עכשיו אני מסביר לך, מה יש עכשיו לאכול הכי טוב? נגיד אתה בא למסעדה, ואומר, מה הכי טוב? מנת היום. אומר לך זה? לא, לא מנת היום, מה הכי טוב? מה הכי מומלץ? מה הכי טוב? זה מה שהוא בא לפה רגע. אני מסביר לך, אני פה, לא תפקידי לפתור לך את הבעיות של עוד 300 שנה, ולא את של אלה שהיו לפני 300 שנה. אני מנסה לפתוח את הבעיה של עכשיו ברגע הזה, אם תבין את מה שאני מסביר לך, יהיה לך את המצב האופטימלי לרגע הזה. זה הכל מה יהיה אחד מהם. זה משהו שגם אני הגעתי אליו, ואני לא התאמצתי יותר מדי. בסופו של דבר, צריך לקבל את מה שיש. זאת אומרת, אנחנו רואים שאתה... רגע, לא תעצור. מה אתה הבנת קודם כל? אתה עכשיו מסביר לי כמו שעבית בשבילי, עכשיו. להיום בבוקר. להיום, בדיוק. אתה כמו, אתה אומר, מה אני אעשה עכשיו? אומר לך עכשיו, לך לשם. מה יהיה מחר? יהיה מחר, אני אומר לך, עכשיו זה עכשיו. יפה. עכשיו, מה אני מסביר שהכי טוב לך לעכשיו? הכי טוב לך לעכשיו זה להבין. תבין שמצד אחד מחויב המציאות שיהיה לך טוב ורע, מצד שני לא מחויב המציאות שום דבר, אפילו לא מחויב המציאות שאתה קיים. עכשיו, מה הכוונה? עכשיו, מה זה קיים? מה זה קיים? קיים זה תחושה, נכון? מה זה קיים? זה תחושה. זה ישות שמודעת לקיומה. עכשיו... סליחה, האם הקנקן הזה מודע לקיומה עכשיו? זה מה שאני רוצה להגיד. מה אכפת לך? אומרים שכן. אמרת זה לא. לא. אתה שמת לב בהבדל, הוא מתחיל להיכנס לך כן או לא. אני אומר, מה אכפת לך? מה זה עניין לך? אתה תתעסק בבעיות של עצמך. אתה רוצה להרגיש יותר טוב? בא לך? כן. שכח את בעיות האחרים. תתחיל לעסק בעניינים של רב. סקרנות, מה? אי אפשר לשכוח. יש. אם היית רעב, אם הייתה שריפה, היית מתעסק בשאלות האלה? או שהיית בורח? בורח. יפה. עכשיו, אתה תתעסק בשאלות שלך. תתעסק בענייניך אתה. מה זה לך מהבקבוק? סתם. אז יפה, אז הסתם הזה הוא פתח לצרות. כאן זה פוקוס שלך, אתה מאבד פוקוס, תמיד, אתה כאילו כמו... נגיד, נותן מכה, אבל אתה מאבד את האנרגיה בדרך. אתה מבין מה אני מתכוון? כי אתה כאילו, האנרגיה שלך מתפצלת לכל מיני מקומות שלא צריך אותם. עכשיו, אם בן אדם ביום יום יבדוק על כל דבר שהוא מרגיש... זה ככה. האם זה... מה? אני יודע שזה ככה. זה תמיד ככה. עכשיו, אם בן אדם... עכשיו, תחילת הבנה, תחילת מכוונן, כל הגוף, תחילת אותו נקודה. נניח. אוקיי, אתה לא מספיק משלם. טוב, בוא נתקדם. עכשיו זה עובד ככה. כל דבר שאתה מרגיש, רגש, תחושה, אתה צריך לבדוק האם הרגש הזה הוא מייצג מציאות שהיא באמת ככה, או שהרגש הזה הוא רק אפשרי. לדוגמה. נגיד שאתה מרגיש שמישהו שונא אותך. בוא נתחיל מהקלאסי. מישהו שונא אותך.
אתה צריך לשאול את עצמך, האם מה שאני מרגיש, האם זה משקף את המציאות באמת? האם באמת הוא שונא אותי? או לא? שאלה בסיסית. אחר כך אתה עוד דבר, נגיד לדוגמה, אתה מרגיש שבבית הזה יותר כדאי לגור. זה מה שאתה מרגיש. מה שאתה שואל את עצמך, האם זה שאני מרגיש את זה, האם זה אומר שזה באמת ככה? אני לא גופץ מעל. באמת, חכה. אני מרגיש, זה לא מעניין, זה בא ועולה, זה לא אני, זה סתם אשליה בכלל. הנה, מספר לסיפורים. בסדר, אני ככה חושב. ביום, עכשיו אכלת קודם? נו, אכלתי, כן, נשאתי גם לא לאכול. באמת, חכה. נשאתי גם לאכול אוכל מה? אז למה אכלת? כן, זה מה יש, אכלתי, קבל לי, סתם. אתה למה אכלת? למה אכלתי? היה לי תחושה של רעב, תחושה של סוכר, רציתי להרגיש יותר מלא, אכלתי גם לא לאכול. יפה, עכשיו שאלה. אכלתי גם למות. עכשיו שאלה. השאלה, איפה אני עומד? רגע, אני רוצה לשאול שאלה. זה כמו שאתה אומר, איפה אני בגוף? השאלה שאני מחליט באותו רגע שאני רוצה לראות. אתה לא מבין את הבנות והסמנת מה השאלה, אני מסביר אותה. אתה עכשיו נגיד, אתה הייתה איתו שהוא אוכל, נכון? כשהוא אוכל, נכון, הוא אמר לו, תשים לי ככה, תשים לי ככה. למה? כי הרגשת שזה מה שאתה רוצה. אבל, אם היית חושב, אם היית קולט שהמנגנון שלך דפוק, שכל מה שאתה מרגיש, כדאי לך לעשות הפוך. אז עכשיו בא לך לאכול את זה, תאמור לו, תעשה לי הפוך, נכון? זה לא שעושים את זה בארומה. לא משנה, אני אומר בעיקר אחר. נו, ואם מה שמצאנו בקום פלאפל, כאילו היה שם סושי, אני טוען, אני טוען. אני טוען שביום יום, ביום יום, מבחינתך שאתה מרגיש משהו, אתה מתייחס אליו ברצינות. לדוגמה, עכשיו אתה מרגיש שיש לך שאלה ואתה לוקח את עצמך ברצינות. אתה מבין? אני מסביר לך שאם כל דבר שאתה מרגיש תבדוק מי אמר זה נכון, אולי זה לא נכון. אני מסביר, אבל אני הפסקתי לקחת את עצמי ברצינות, בגלל הלכתי כבר לאיבוד. אני לא צוחק. מה אמרתי? אני לא יודע מה אתה קחת את עצמי ברצינות, נו יופי. עכשיו אני שותה, אני יכול גם לא לשתות. אני יכול גם לשבת פה, אני יכול גם לעמוד. אז מה השאלה? אין שאלה בעצם, בסופו של דבר, הצלחתי להגיד שבסופו של דבר אתה צריך לשחק משחק ולחיות את החיים. איזה משחק? על מה אתה מדבר? כאילו אין כלום בכלל, אולי איזה משחק? אולי גם אני לא קיים בכלל. אולי גם זה חלום, כאילו. גם אם זה חלום. לא, הבנת. לא, גם אם זה חלום. אבל עוד פעם, הרגעים שאנחנו נותנים פה לדבר, אנחנו לא מגיעים כאילו... מי זה אנחנו? אני. בסדר, אבל מי? לא מגיע לכלום. לא צריך, גם ככה לא צריך להגיע לכלום. לא נכון. כן נכון, בסופו של דבר, מה שאני מתחיל להבין פה זה שכאילו, מה אני מדובר מהכל, אני יכול להרגיש טוב, יכול להרגיש רע, אני רוצה להיות, מה אני רוצה להיות, כלום, מה? תקשיב, אני מסביר עוד פעם. אם אתה, התודעה שלך, תתבונן פנימה על כל דבר, תשאל את עצמך למה אני רוצה את זה, אתה בסוף תגיע למקום שאתה לא תרצה את זה. זהו, 100% עובד. אז זה משעמם. נכון. לא, אין משעמם, כי בסוף אתה לא במשעמם גם כן. בסוף אתה לא תדע, אתה לא תהיה סגור על שום דבר. אתה לא רוצה כלום, אתה לא רוצה כלום, אתה לא רוצה כלום, אתה לא מבקש כלום. אין לך שום בעיה אבל גם כן, אבל אין לך בעיה. הבנתי, אין לך בעיה, אבל זה לא שאין לך בעיה. איך אפשר להגיע למצב כזה באמת? מה הבנת? שאם אני עכשיו בתוך תקיעים לא שאני רוצה לשאול ספרייט, ואם אני אצטטל את התוכי בפנים, בפנים, באמת, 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 אני לא רוצה את זה בכלל. אתה גם לא תרצה את זה. זה כאילו... אין לי גם את התחושה של זה. זה כמו שהמורה אומרת, מי שלא בכיתה שירים את היד, נכון? זה משהו כזה עכשיו. רבי נחמן אמר, החוכמה מאין תימצא. מה זאת אומרת? שחכמים משימים את עצמם כעין. מה זאת אומרת? כעין כאילו הוא לא נמצא בזה העולם. עכשיו, אם לא היית קיים, היה אכפת לך אם יש פה שולחן? לא. היית רוצה את השולחן, היית שונא אותו, היית אוהב אותו, היית מרגיש אותו, לא, היית לא, שונא. לא, לא, זה לא, לא. אכפת לא. לך מה קורה איתה, מה קורה איתו, לא, מה... לא, מה, לא, מה, לא, מה, לא, מה, לא, אותה, לא, מה, זה מעל השכל, חוכמה זה השכל. מה? חוכמה זה השכל, זה מעל השכל. חוכמה? לא, אל תתפסתי עכשיו במילים. גם זה, גם מעל השכל. חוכמה, מעין, שם בעין יהיה חוכמה. אתה בחור מדהים. תתעמק בפסוק ותראה שאין שאלה. אפילו ברמת הפסוק, אמרו תימצא, אם תהיה, אתה מבין שאתה אין לך חוכמה. החוכמה, מאין תימצא. מה זאת אומרת מאין? אם תבין שאתה אין, אז אין לך חוכמה. אבל לא משנה, רגע, אבל אני אנסה להסביר עוד פעם, אתה יודע, עוד פעם אני מסביר. מצד אחד, אין שאלה. תסתכל פנימה, תבין שזה אחד, וזה לא משנה אם זה ככה, או ככה, או ככה, או ככה, או ככה. לא משנה בכלל, זה לא מעניין. ומצד שני, יש נפרדות,
שיש בו טוב ורע, ואין בו דברים מוחלטים, ולעולם אתה לא תמצא משהו שטריף אותך. אין דבר כזה במציאות, כי כל דבר יש בו חיסרון. אתה אומר לי, יוסף, זה בספר סמרית? שנייה, מה? יש מצב, יש קודם כל, יש מצב שאתה יוצא את החיסרון, ואז החיסרון הופך לבעצם למשהו טוב. זה מצב, אבל זה גם מצב. זה מצב. אבל זה אופציה. אתה לא אומר את זה בפשוט אחרת. בן אדם. צריך להגיד. לגבי מה שאתה אומר, אני אולי, תקן אותי. אני חושב כאילו שאתה מגיע, פתאום מגיע לאיזה נקודת, אתה חייב לחזור, אם לא... חייב לחזור. מהעין. חייב לחזור. לא, כאילו אם אתה... העולם היה חייב להיברא. זה חייב להיות לו. אז אולי אני... אם אתה נמצא בעין לגמרי, כאילו... זה לא אתה... אוקיי, כן. זהו, אז אין... בדיוק, אתה לא יכול להיות בעין לגמרי. נכון, אז... אתה מצפה שאני אהיה פה ופה זמנית, זה הכוונה? שתטייל, מדי פעם, פה ככה טיולים. לא, אבל כשאתה נמצא פתאום בעין, כשאתה נמצא ב... נניח, שהגעת פתאום לאחד, אז שם אתה, אז כאילו... ואז אתה חוזר לעני שלך, לא? ואז העני שלך חוזר עם חוויה, לא? אני רוצה להגיד... יש לי פה ליקוטי מורן, תביא את ליקוטי מורן. אני לא יודע, אני אגיד משהו? כן, תגידי משהו. לא הבנתי, איך אני מתחבר לעולם? כאילו, איך אני מגיע למצב שאני יכול להיות ילדים אני שואלת, נגיד, אם אני רוצה לשתות או לא לשתות, אז אני מבינה שנגיד, זה לא משנה אם אני רוצה לשתות או לא לשתות. אבל זה עדיין אני חושבת שאני רוצה לשתות. נכון. עדיין אני קיימת. נכון, נכון, נכון. אבל זה בעוצמה מסוימת. אבל אם תשאלי את עצמך, האם אני קיימת? האם אני בטוח קיימת? בסוף גם זה יעלם לך. אני רואה שאני... בקיצור, אבל מה אכפת לך אם את קיימת או לא קיימת? אני לא מבינה, אתה חושב. אני לא מבינה, אתה חושב. את לא מבינה, כאילו, שזור. לא, זה לא חוויה. זה לא חוויה. כי אם את לא קיימת, זה כבר אין שם חוויה. אז במה אתה עוזר לחיי היום יום שאני לא חיים? אני מסביר לך עוד פעם, תקשיבי. יש חוקיות, חוקיות. זה כמו שאת הולכת למקום עבודה, נגיד שאת קונה פלאפון. מה את בודקת? איך משתמשים בפלאפון? ואם את קונה טלוויזיה, איך משתמשים בטלוויזיה? ואם את קונה בית, יש עוד איפה חדר שינה, יש לך שתקילות מזה. אני מסביר לך... יש את המניואל. את המניואל. אז אני מסביר לך את המניואל. עכשיו, מה נראה לך שהעולם הזה יהיה קיים בלי מניואל? בלי מניואל? לא יכול להיות, חייב להיות. עכשיו, איפה המניואל? המניואל נמצא פה. אם תפעילי את הפה, אז תביא לי את המניואל שאני הפעלתי, ואני מסביר לך מה תגלי. אני אסביר לך, זה עובד ככה. עכשיו, אני טוען, מה אני טוען? אני טוען שאם תביני את המנגנון של העולם, אז הוא לא יפריע לך. עכשיו, את פעם אחת תהני ממנו, פעם אחת תסבלי ממנו, פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, אבל זה במקום אחר. אבל מה קשור הלא קיים? עכשיו, מה זאת אומרת אתה לא קיים? אם היית מבינה חובה שלמרות שאת בטוחה במשהו, זה לא מחויב שזה ככה. זה רק אפשרי. אז זה נותן לך לחיות את כל החיים בפרספקטיבה של את יכולה ממש לרצות את זה, אבל זה רק אפשרי, זה לא מחויב. אבל אם אני חווה שאני לא קיימת, אז אני לא חווה שם כלום, אתה מסביר. נכון, נכון. אז אני גאה לרשימו. תקשיבי. את כרגע הולכת, מדברת, עושה מבחינתך, אני קיימת. אבל אם את התבוננים מספיק עמוק פנימה, את בסוף תגלי את מה שהוא גילה, שיש תודעה ושיש צופה מתבונן, אבל אם את התבוננים עוד יותר פנימה, את תגלי עוד דבר, את מה שהוא גילה, שיש מישהו שחולם את החלום, אם תתבונן עוד את הפנימה, תגלה שאין כלום. לא אין כלום, יש כלום. כלום יש, יש כלום. מוחלט, זהו, אתה לא קיים בכלל. לא כצופה, ולא כמתבונן, ולא כאלוהים, ולא כשום דבר אתה לא קיים. אתה לא קיים. אנחנו בהמשך שסיכמנו מההתחלה. מה שרבי נחמן אמר, ואני זוכר ולא כלום. אני זוכר שהייתי כלום. לפני שהייתי, אין לי הוויה. רבי נחמן אמר, אין לי הוויה. אפילו אני לא הווה, אפילו אין הוויה. אבל מי זה? איזה צופן? אבל זה מה שאני בא לשם. איך אתה יודע שהיית שם? מה? איך אתה יודע שהיית שם? בוא נקרא. זה הקצרים? זה הקצר שלוש. הוא אמר, אני אין לי הוויה. אין לי שום הוויה, ואני קיים תמיד. כי אם אין לך שום הוויה, אז אתה קיים תמיד. אם אתה מצליח להזדהות עם הדבר שלא משתנה, אז אתה קיים תמיד. בואו נקרא פה משהו. אני כאילו מרגיש כאילו, אני מבין על מה אתה מדבר, אבל...
אתה מבין ככה ככה. אם אני רוצה כמובן, כי הוא בטות את זה במילים, ואיזה קשקש. תקשיבו, יש פה תורה עוד ארוכה, בליקוטי מורן בחלק א' בתורה סמכי. יש פה תורה מאוד ארוכה, כאשר המנחם מדבר על האחדות, כשהוא מדבר על אחד, שזה בחינת התכלית, וזה אחד, וזה כולו טוב, וכל מיני סיפורים בעניינים. ואז הוא כותב, אפילו כל הצרות והיסורים והרעות שעובר על האדם, אם הוא מסתכל על התכלית, בוודאי אינם רעות. אז הוא אומר, כשיש לו דעת, תסתכלו, עיקר הצער שיש לאדם מהיסורים שעוברים עליו, זה רק מחמת שלוקחים מהבן אדם את הדעת, עד שהוא לא יכול להסתכל על התכלית שזה כולו טוב, ואז מרגיש צער וכאב היסורים. כי כשיש לו דעת, ומסתכל על התכלית, אינו מרגיש כלל הצער של היסורים. אם אתה תסתכל על התכלית של מה שאתה רוצה, אתה לא תמצא שום דבר, ואז יפרק את הרצון, ואז לא תרגיש רע מהיסורים, ותהיה אפילו שלם איתם.